אה, מיקה? לא. מסתדרת? כן, אני אעזור לך אולי, אבל לקחת את הלימונים קצת, לא? מסתדרת לבד? עכשיו כן. כן, יפה. חלפתי שהיום נסע לאש. לאש? את מסתדרת, ממי? את בטוחה שאת לא רוצה שאני אעזור לך, ממי? זה תה. למה זה התה הזה? לא יודע. יאללה, נפל לימון. הנה קטן. נכון. הלימון מאחורייך, מאמי, לאן את הולכת? את מסתדרת, כן? עכשיו כן. יופי. רגע, תזהרי. רגע, רגע, יש אותו. יש לי רק את גם, אם אתה ראית. יפה. לא! ואת לא צריכה עזרה, נכון? מסתדרת. לא, אני מסתדרת. פשוט זה כל פעם נופל. די, די. מה, אני לא מצלם. שנייה, אני אפתח. רגע. איפה המפתח שלי? בקטן. מה?